ערב טוב לכולם. באמת כיף לשבת פה כראש עיריית ירושלים במליאת, באולם המועצה המדהים הזה. אני חושב שזו פעם ראשונה בהיסטוריה של האולם הזה שיש פה כל כך הרבה קהל, ואנחנו עוברים מתחילת הערב עד עכשיו מזמר לזמרת, ועכשיו את אופיר קטנור, שאני כל כך אוהב אותם. אני רוצה קודם כל להודות למנהלת של אופיר קט, חנה פאיה, שיושבת כאן בצניעות ונהנית כל פעם מהלהקה המדהימה הזאת. וכן, וגם לאריאל כהן, שהוא המנהל המוזיקלי, ושר כל כך יפה. אז שיהיה לכם ערב טוב ונעים. מה אתם
עוד שיר, נכון? עוד שיר.